טוב, אני אעשה את זה קצר. יש איזו תופעה שמה זה מעצבנת אותי. בוא נדבר רגע על הסבתות של היום. פעם סבתא שלך הייתה צנועה, חביבה, הייתה מכינה לך אוכל. בואו תראו את הסבתות של היום, חושבות רק על נקניקיות. זה לא יאומן, מה זה הדבר הזה? רק על נקניקיות חושבות. ולא לבשל אותם, שזה עוד יותר מצחיק. אפשר לדבר על הדוקטורים שיש ברשת עכשיו. כל אחד עם שפם של מחבל ושיער של איזה מישהו שחזר מביזה. לא בטוח שהם יהודים גם. אז כל אחד עם שפם כזה ועם שיער כזה, ושהוא לא יהודי, התחיל להיות פרופסור. אם תבקשים מהם, תשאלו אותם מה הם למדו, הם לא למדו, הם פרופסורים ככה. מדברים על הכל. כאילו הם מבינים. ועוד יש אנשים שמקשיבים להם, שזה עוד יותר, שזה טיפש על טיפש, אתם מבינים? טיפש מסביר לטיפש, טיפש מאמין. איזה טירוף הולך במדינה הזאת, יאללה. אף אחד לא למד, וכולם פרופסורים. ראיתם על זה? אז זהו, זה מה שרציתי להגיד. מאוד מעצבן, מאוד מאוד מעצבן, במיוחד הסבתות האלו, שבואנה, הסבתא שלי פעם הייתה נראית כמו סבתא. בואו תראו את הסבתות של היום. נראות כמו פורנו כפרה. ועוד פעם הסבתות היו מכינים נקניקיות לנכדים שלהם, היום הסבתות חושבות רק על נקניקיות. קחו את זה בחשבון, חברים. שיהיה שבוע טוב, בשורות טובות. אוהב אתכם.